איזה אושר גדול. אשתו, את מכירה אותו? היא לא מכירה. אצלו הוא הגיע ל-18, נתבאת. שימו לב לצלם מה קרה לו. צלם את הצלם. חבר'ה, עוד פעם שקט ורוגע. אוי, אני עכשיו אספידים, חבל לכם על הזמן. אני אחרי סדנת צחוק 3-4 שעות, אני לא יכולה להירגע. יופי, יופי, נהדר, נהדר. נהדר, אין, הנה התשובה. 500 שקל שהטיפול הוא זכה. מאמן אישי, כמה אתה לוקח? שוב, שקט ורוגע. אני ביקשתי שקט. את יושבת פה על הכיסא וצוחקת, אה, את הגעת אחרונה? את לא מבינה מה הולך כאן, איבדת שליטה. שוב, קדימה. יקירתי, את מוזמנת להזמין אותי לחדר לידה, אני נשבעת, אז ניקח נשמע ביחד. נשחרר אוויר וה... והוא יוצא. 3 דקות החוצה. תזמין אותי. הייתי פעם אחת בחדר לידה. עוד פעם, סליחה שאני בין הרגליים, אבל זה מה שיצא לי. עוד פעם, לא זכותי לב אפילו. סליחה, מאמי, אני ממש... אני לא חושבי את זה עכשיו, לא ראיתי מה אני עושה, סליחה. אני נאמנה. עוד פעם. אימא לי, לא אני רציני. ואין, אין, תדעו לכם שהשמחה זה הרמה הרוחנית הכי גבוהה של האדם, כשהאדם נמצא בשמחה. בזכות הדבר כל כך פשוט ראיתם, פקט, פקט, עשילו מגיד. אני לא הייתי במצב הזה, נכון לי, איפה הוא? עזבו אותי לפני חצי שנה מאז אני... על הקושי! עופר מהבית שלי! עופר! אתה לא תכיר את עצמך, החיים שלך ישנו מהיום, עופר! אגב, אותך עצמו! אתה לא עושה את זה מה שהיא אומרת. אני יודעת, רואים על הפנים. שוב שקט ורוגע. אני רציני.